שלום, אנחנו אומרים כעת לדוקטור עופר ישראלי, שלום לך. בוקר טוב. מומחה לחסים בינלאומיים, שהמכללה האקדמית אשקלון ואוניברסיטת רייכמן, ואתה סבור, אם הבנתי נכון, שלהתערערות היחסים עם ארצות הברית, בעקבות החקיקה המשפטית, יש השלכה רחבה הרבה יותר על מעמדה ויחסיה של ישראל בקהילייה הבינלאומית. כן, בקהילה הבינלאומית, עם דגש על האזור המאוד נפיץ שלנו, צריך להבין שביחסים הבינלאומיים, עוצמתה של מדינה נמדדת לא רק במספור של ברזלים, זאת אומרת, כמה מטוסים, כמה טנקים וכן הלאה יש לאותה מדינה, ומרכיב מאוד מאוד חשוב בעוצמה של מדינה, זה למעשה מערך הקשרים עם מדינות אחרות, בדגש על מעצמות. במקרה שלנו, ישראל כמדינה קטנה או מדינה בינונית, הקשר ההדוק עם ארצות הברית בעשרות השנים האחרונות, הוא אחד מהמרכיבים הכי משמעותיים, הייתי אומר אולי אפילו המרכיב המשמעותי ביותר, בעוצמתה וחוסנה של מדינת ישראל, וכל התערערות ביחסים הללו, למעשה פוגעת אנושות ותפגע עוד יותר בעתיד במעמדה עוצמתה של ישראל בסביבה. האם הדבר הזה, הקביעה הזאת שלך, שעוד רגע אני ארצה לשאול אותך לגבי ההיסטוריה קצת, כי היו עליות ומורדות ביחס ישראל לארצות הברית, אבל האם הקביעה הזאת אומרת שישראל או ממשלת ישראל באשר היא צריכה במידה כזאת או אחרת תמיד ליישר קו אחרי מה שהממשל אומר? זה לא ליישר קו, אבל צריך להבין שמארג הקשרים הישראלי-אמריקאי הוא מתבסס ברובו על מה שמכירים אותם בסיס אמונות ודעות משותפות, בעיקר בהיבטים דמוקרטיים. וברגע שהממשל מזהה, וזה לא משנה אם הוא מזהה את זה נכון או בטעות, כן? זה לא מה שאני אומר. ברגע שהוא מזהה התערערות במערך, נגיד, האמונות הפנימיות, ההתנהלות הפנימית הדמוקרטית של מדינת ישראל, הוא מתחיל לעשות מה שנקרא חשיבה מחודשת בנוגע ליחסים הללו, היחסים המיוחדים הללו עם מדינת ישראל. הבעיה הגדולה, שאם בעבר היינו רואים את הביקורת על הקשר האמריקאי-ישראלי, הקשר הטוב של ארצות הברית עם ישראל, בעיקר מהצדדים הפרוגרסיביים, נגיד, אותם קבוצות מיעוט שהן עוינות לישראל, או רואות בישראל איזשהו גורם שלא מתקדם מספיק, נגיד, ביחסי השלום עם הפלסטינים וכן הלאה. היום אנחנו רואים כבר זליגה, אפילו מעבר לזליגה, לביקורת כזאת, גם בקרב הטובים ביותר מחברינו, משני הצדדים, גם הדמוקרטיים, וגם מהצד הרפובליקני. ואם אנחנו לא נשכיל, אנחנו, אני אומר, בעיקר הממשלה וראש הממשלה, לא נשכיל או הוא לא ישכיל להבין שיש צורך לחתוך את הסחף הזה, לעשות איזושהי חשיבה מחודשת ולמנוע נזק שהוא לדעתי יכול להיות בלתי הפיך בעתיד, אז אנחנו ניכנס לאירוע הזה שאני לצערי הרב חושב שאנחנו כבר בתוכו. אז אמרת פה הרבה מאוד דברים, ושוב אפשר לפנות להרבה מאוד נקודות ונסות לברר אותם. אני רוצה לחזור לנקודה שהזכרתי אותה ככה תוך כדי תנועה. היו לנו עליות ומורדות. כל פעם שבעצם, כמעט כל פעם שישראל רצתה לעשות מעשה עצמאי, מנוגד לעמדתו המסורתית של הממשל, בעיקר של מחלקת המדינה, כך זה היה בתקופת הקור בעירה, כך היה בתקופת הערבויות יצחק שמיר והעלייה מארצות חבר העמים. מה, הדברים האלה, המשברים האלה, היו באמת כאלה בלתי הפיכים? או שאולי, כי יש גם מי שסובר כך, דווקא ארצות הברית יודעת להעריך מהי דמוקרטיה, מהי ממשלה נבחרת ועמדה ששונה ממנה, ובסופו של יום, אולי כעבור שנה, שנתיים, היא גם יודעת להעריך את מי שהתנגד לעמדתה. תראה, ארצות הברית יודעת להעריך דמוקרטיה, וזו בעצם עילת הבעיה. הבעיה המרכזית נובעת מכך שהאופן שבו האמריקאים מבינים, ועוד פעם, אני לא טוען אם זה נכון או לא נכון, האופן שבו הם מבינים
את המהלכים בתוך ישראל, להבנתם למעשה ישראל גולשת לאיזושהי התנהלות שהיא כבר לא דמוקרטית, או תגלוש בעתיד, אם היא תמשיך במהלכים האלה, לאיזושהי התנהלות פנימית ישראלית לא דמוקרטית, וכאן כבר בעצם החיבור הזה, המאוד עדו, כן, מתערער. צריך להגיד כמה דברים על הנקודות שהזכרת. אמנם שמיר עשה שריר מאוד מאוד חזק אל מול האמריקאים בנושא הערבויות, אבל אסור לשכוח שגם שמיר, שהיה מאוד מאוד נחרץ בקווי המדיניות שלו, הגיע בצורה מאוד מאוד ברורה, כולל, אם אני זוכר נכונה, נתניהו ליווה אותו לאותם מפגשים שבהם למעשה האמריקאים הריצו את, או התחילו להריץ את, את אותם מהלכים אל מול הפלסטינים, ובשורה התחתונה, זה שהוא עמד... מדבר על ועידת מדריד באותה תקופה. ועידת מדריד, מדריד כמובן, ובעצם הוא התקפל מהעמידה המאוד נחרצת שלו, אז התקופה הללו... ובכל זאת הוא אמר, רבותיי, אני יש לי עולים יהודים מברית המועצות, אני מחליט לשכן אותם איפה שהם רוצים, ואם הם רוצים שזה יהיה באריאל, ובמעלה אדומים, שמעבר לקו הירוק, זה יהיה שם גם אם זה לא מוצא חן ביניכם, לא צריך את הערבויות. זאת אמירה שהיא מאוד מאוד משמעותית גם בהיבט הערכי. כן, אבל כל מה שאתה אומר נכון, אבל שים לב שבכל מערת הקשרים עם ארצות הברית, לאורך כל השנים, ממשלות ישראל לדורותיהן, כולל נתניהו, למעשה טוענים שהשטחים מוחזקים, והם לא, ולא, למעשה, אין למעשה... החלה של הריבונות הישראלית. אז הדוגמה הזאת היא נכונה, אבל היא לא מספקת. זאת אומרת, כל המהלכים אל מול... אז אפשר להתקדם, אפשר גם להתקדם, או ללכת אחורנית יותר נכון, גם לתקופת בגין והחלטה על ריבונות ברמת הגולן. זה גם זה נעשה בניגוד לאמריקאים. ואיך אמר בגין? אז האף שלו יישאר עקום. לא מוצא חן בעיניו. בסדר, לנו יש עמדה. השאלה שלי היא לא מה הם חשבו על המהלך הזה. השאלה שלי היא, בהתייחס למה שאמרת כאן על התרומה השלילית המשמעותית ליחסנו עם האומות, עד כמה הוויכוח הזה שהיה בתקופת בגין, אפילו בתקופת אשכול היו, ובתקופת גם בן גוריון על עצם, אתה יודע מה, על עצם הקמת המדינה, ואני חוזר לשמיר והלאה, לאורך כל ההיסטוריה, היו משברים, ידענו להתמודד, זה נראה שקמנו, לא קרה כלום. כן. אני אומר עוד פעם, כל הנקודות וכל הדוגמאות שהבאת הן דוגמאות בנושא של קווי מדיניות. פה מה שהאמריקאים מפענחים, מה שהם מבינים, ואני אומר עוד פעם, אני לא רוצה לקבוע עמדה כדי לא להסיט את הדיון. אני מנסה לשקף את הראייה האמריקאית. האופן שבו האמריקאים מבינים את ההתנהלות, זה בעצם שמדינת ישראל, ממשלת ישראל, משנה את חוקי המשחק, בהיבטים הפנימיים, כן, והתפיסות הדמוקרטיות הפנימיות. וזה למעשה, צריך להבין, בתפיסה האמריקאית, הקשר עם ישראל, חלק ניכר ממנו, נובע מכך שהם סבורים, או היו סבורים. זהות הערכים הדמוקרטיים. מחזיקים בערכים משותפים דמוקרטיים. עכשיו, ברגע שיש סחף, כן, ודעות שטוענות שהמצב הוא כבר לא כזה, אנחנו בבעיה. עכשיו אני רוצה, אמנם לא רצית להביע עמדה, לפחות לא חותכת, לגבי האם באמת אמריקאים רואים אותנו נכונה, או שאולי לא, אבל בכל זאת אני רוצה רגע להתעכב גם על העניין הזה, כי זה כבר עניין של הסברה. יכולים האמריקאים לכמה דקות לשים לנגד עיניהם מראה, ולומר האם בישראל קורה מה שקורה אצלנו? האם אצלנו האמריקאים יש עילת סבירות? האם אצלנו יועץ משפטי של ממשל קודם, הפוך לתפיסתי, יישאר רגע אחרי שנכנס נשיא מהמפלגה המקבילה? האם האם אצלנו שופטים במידה כזאת או אחרת משכפלים את עצמם? אפשר להתווכח על המינוח הזה, אבל האם אצלנו, האמריקאים, השופטים לא נבחרים על ידי נבחרי הציבור? בעצם הם יסתכלו רגע אל תוכן הדברים, ולא יסתכלו אל רעשי הרקע, אפשר גם להתווכח אם זה טוב מה שקורה אצלם, אבל בסופו של דבר הם יגידו לעצמם,
מה שישראל רוצה לעשות, זה בסך הכל להידמות לנו. קודם כל אני מומחה ליחסים בינלאומיים ולא על מדע המדינה, אבל אני קצת יכול להרחיב על הדברים שאמרת. ההבדל המשמעותי בין ישראל לארצות הברית, מעבר לגודל ועוצמות, אני מסתכל פה בהיבטים פנימיים, כן, של ממשל ומשטר, שבארצות הברית יש חוקה מאוד מאוד ברורה, שהיא למעשה מפרידה ומייצרת הפרדה ואיזון בין הרשויות. במדינת ישראל אין לנו מערכת כזאת, של בעצם מפרידה, ואם אתה רוצה עוד יותר להבין עד כמה המצב אצלנו עוד לפני המהלכים המשפטיים האחרונים הוא היה חמור, עושה בישראל יש אולי שתי רשויות וחצי או שתי רשויות, מכיוון שהממשלה בשבטה כרוב היא למעשה שולטת גם על הפרלמנט, על הכנסת. הפרלמנט הוא זה שהפיל בפעם אחרי פעם את הממשלה, כך שהפרלמנט מסתבר, יש בו עצמאות, הוא יודע להעביר כוחות מצד לצד, זה לא בדיוק. שנייה. העצמאות היא בדרך כלל נעשית בבחירות, אבל שים לב, ממשלה באופן מהותה במדינת ישראל, כן? היא למעשה שולטת בפרלמנט, מכיוון שיש לה רוב. היא עקרונית יכולה להעביר כל חוק, ואנחנו רואים את זה עכשיו. עכשיו, בשיטה האמריקאית, כפי שאמרתי, אותם איזונים ובלמים לא מאפשרים, לדוגמה, לנשיא האמריקאי לעשות ככל עולה על רוחו. אם הנשיא האמריקאי, לדוגמה, עכשיו ירצה לחתוך את התמיכה האמריקאית לישראל, שאמורה להסתיים בשנת 26 על פי ההסכם האחרון, הקונגרס, הבתי הקונגרס לא יאפשרו לו את זה. כרגע, מה יקרה עם ההבנה של בתי הקונגרס או רבים בתוך הקונגרס תהיה הפוכה, שכן צריך לנתק? עכשיו בוא נחזור רגע לישראל. התפיסה שבישראל ניתן לעשות שינויים כאלה ואחרים בלי לראות את המכלול היא לא נכונה. מכיוון שאתה אומר כרגע אני עושה שינוי מסוים, לדוגמה עילת הסבירות, כן? עילת הסבירות, אם מהלך כזה לא מגיע בהסכמה, ועוד פעם, אני לא קובע דעה אם זה נכון או לא נכון, אבל אם אתה לא מצליח להעביר מהלך כזה, שיש לפחות הסכמה של אחוזים ניכרים מהאופוזיציה, אתה רואה מה קורה. הרבה מערכות שהיו קיימות ועבדו, מתפרקות. אני רוצה לגעת בשני דברים, ברשותך. אחד, בהיבט התפיסתי. אני אולי אחזור למקורות, כי אני יודע שאני מדבר לפחות חלק ניכר מהמאזינות, מהמאזינים, הם אנשי ספר. יש לנו מונח בגמרא, אם אני זוכר אותו נכונה, שנקרא פסיק רשע. אותו מקרה שבו אדם רוצה להשתמש בראשו של תרנגול, והוא קורט את ראשו של התרנגול. אותו אדם לאחר מכן לא יוכל להגיד פסיק רשע ולא ימות, זאת אומרת, אני ארוף לו את הראש, אשתמש בראש, התרנגול ימות. כן? גם במקרה הזה, אותם מהלכים שנעשים יכולים להביא את אותה תוצאה. זאת אומרת, אנחנו אך ורק רוצים לעשות את אותו שינוי מינורי לכאורה, כן? אבל בסוף התהליך, אותו חולה, כן? מדינת ישראל, חלילה, יכולה למות. ואני רוצה לתת עוד איזושהי דוגמה כדי לחזק את הדברים. אני אומר עוד פעם, בלי לקבוע האם המהלכים האלה הם נכונים קונסטיטוציונית, זאת אומרת, מבחינה חוקתית. צריך לשים לב שאחד הגורמים שאנחנו שומעים ומדברים עליו כל כך הרבה, זה בעצם מצב של חיל האוויר הישראלי. שהוא, אם נרצה או לא נרצה, או נסכים או לא נסכים, הוא אחד הטובים בעולם, פחות ביכולות של אנשיו. ומה שקורה כרגע, אותם מהלכים שמובילים אנשים מהטובים ביותר שלנו, להשעות את עצמם בפעילות, שאני אגיד פה בצורה נחרצת, אני מתנגד למהלכים שלהם, מתנגד לזה. אבל עצם זה שהם עושים את זה, זה עשוי להוביל אותנו לתקלה היסטורית. ואני ברשותך אגבה את זה במספר נתונים, בכתבה שפורסמה אתמול. למעשה, מדובר היום על כ-1,000 טייסים, כן? פלוס מינוס, במערכים כאלה ואחרים, שישעו את עצמם מפעילות. כמות כזאת של טייסים, כן? יש לנו שכנות באזור שסך כל הטייסים שיש להם בחיל האוויר שלהם לא מגיע למספר הזה. זאת אומרת, האם מדינת ישראל יכולה להרשות לעצמה להוציא סדק כל כך גדול של האנשים, של אנשים איכותיים, אתה יכול להגיד איכותיים, הכי איכותיים, אבל עדיין איכותיים, ביוזמתה, מסדק הטייסים שלה, כן? כאשר יש לנו ידע על מדינות אחרות, טורקיה, תוכם איחוד האמירויות, וארצות הברית עצמה, שהן חסרות אלפי טייסים.
עכשיו צריך להבין שגם מהלך כזה, אם הוא יתקבע תוך כמה חודשים והאנשים האלה לא יחזרו לטיסה, היכולת של חיל האוויר להחזיר את עצמו לקשירות העכשווית, לא להשתפר, כן? להחזיר אותו לקשירות העכשווית, היא יכולה לקחת עשור ושני עשורים. האם מדינת ישראל הקטנה והמוקפת אויבים, כן, לא יכולה להשכיל ולהבין שהמהלכים האלה בסופו של דבר פוגעים בנו, בנו כמדינה. אני רוצה לשאול אותך, אתה יודע מה, אז אני רוצה לחבר בין שני הקצוות של דבריך. מכיוון שאתה אומר לנו, יש כאן איום, אתה לא תומך בו כמובן, אתה מתנגד לו, אבל איום של טייסים, ללכת ולפשוט את המדים וללכת, אתה אומר אלף, בוא, לא נתווכח על המספר הזה, יש הרבה שמועות לגבי ניפוח, אבל נעזוב, נגיד שמדובר אכן באלף. האם כאשר כוח צבאי, מניח אקדח צבאי על ראשו של הגוף הפוליטי הנבחר, האם זו הדמוקרטיה שארצות הברית הייתה רוצה לראות? אולי דווקא להפך, אם יבוא עכשיו ראש הממשלה ויגיד לאמריקאים, דווקא מתוך זהות הערכים הדמוקרטית שביני לבינכם, שבינינו לבינכם, שבין ישראל לארצות הברית, אני לא יכול להיכנע גם אם מדובר בכמות גדולה של אנשים, אנחנו נמצא להם חלופות, אנחנו מאמינים בפטריוטיזם שלהם בסופו של יום, אני לא יודע מה הוא יגיד, אבל אני לא יכול להיכנע ולא יכול להפסיק מהלך שהוא נעשה באופן דמוקרטי על ידי רוב דמוקרטי בגלל איזושהי עריצות של חונטה צבאית, בגלל הכוח שניתן לה במשך שנים. האם זו דמוקרטיה? דמוקרטיה, אני אומר עוד פעם, המומחיות שלי יחסים בינלאומיים, ואנחנו מדברים על נושא מדע המדינה, אבל נרחיב, שלך, תראה. דמוקרטיה נבחנת במהלכי הדמוקרטיה. זאת אומרת, היא לא יכולה, הדמוקרטיה לא יכולה להתנהל באופן לא דמוקרטי, ולטעון בסוף התהליך שהיא דמוקרטיה. זה בעצם התפיסה... אז מה לא דמוקרטי פה? מה פה באמת לא דמוקרטי? כי אני מתאר לעצמי, הרי האמריקאים, אנחנו שומעים לא פעם, הם מכירים את השלטון הישראלי ברמת סגני המשרדים שמחזיקה שס, ומה עמדותיהם לעומת אלה של אגודת ישראל. הם יודעים, יש להם מומחים לכל תת ותת, תת סעיף של פלג פה בישראל, הם מכירים הכל. אז כשהם מחליטים לקבל הצהרה או החלטה על חשיבה מחודשת, על יחסינו עם ישראל, על הכספים שאנחנו מעבירים לישראל, האם הם לא בודקים באמת לעומק, האם נפגעה פה הדמוקרטיה או לא? ומכיוון שמן הסתם הם עושים את זה, אז אני שואל אותך, מה באמת פוגע בדמוקרטיה כאן? נתחיל ואומר, קודם כל זה לא כל כך משנה אם הם צודקים או לא. התפיסה המתקבעת היא שמדינת ישראל גולשת לעבר אח או מעטית. כן, אבל ארצות הברית לא מקבלת החלטות על בסיס תפיסה שמתקבעת. הם רוצים, הם רציניים. עוד שנייה. התפיסה המתקבעת היא שמדינת ישראל בעצם מאבדת את ערכיה הדמוקרטיים. נכון, לא נכון, נשאיר את זה בצד. בוא רגע ניכנס למהות. אני אחזור לתחילת דבריי. בעצם מדינת ישראל, הדמוקרטיה הישראלית יותר נכון, היא עומדת על שברי הסכמות כאלה ואחרות, מכיוון שהזכרת את בן גוריון, כן, למעשה החליט שעם הקמת המדינה הוא לא רוצה להכניס ויכוחים, אלא לקבל הסכמה של כמה שיותר או רוב מוחלט של הנציגים, ולכן הוא בעצם לא הלך למהלך של כתיבת חוקה. זאת אומרת, אם מדינת ישראל עכשיו הייתה, ממשלה, הייתה נכנסת למהלך, זאת אומרת, אוקיי, אנחנו עכשיו יושבים וכותבים חוקה, מסדירים את מערך היחסים בין שלוש הרשויות, עושים הפרדה, כן? בין הרשות המבצעת, קרי ראש הממשלה ושריו, אל מול הרשות המחוקקת, קרי הכנסת, וכמובן נותנים את המעמד המדרש לרשות השופטת, אז היינו מדברים על משהו אחר. בעצם מה שעושים עכשיו, אני אחזור עוד פעם לדוגמה שנתתי מהמקורות שלנו, כן? מאותו מונח שנקרא פסיק רשע,
שבעצם אומר, אם אנחנו כרגע נתחיל להוזיז ולהסיר איזשהו חלק אחד מסוים, אנחנו רק רוצים לשנות את זה בסוף התהליך, ההבנה של רבים וטובים, ואנחנו רואים את זה גם בישראל וגם בעולם, שלמעשה כל המערך יקרוס, ונחזור לדוגמה מהמקורות, בעצם אותו תרנגול שיסירו לו את הראש, רק כי רוצים להשתמש בראשו, זה לא מספיק, הוא ימות. טוב, האמת היא שבאמת אנחנו יכולים... פה חייבים, עוד ברשותך, ברשותך עוד משפט אחד, פה בעצם כל אותם מובילים של המהלך הזה, צריכים לקחת נשימה עמוקה, לנסות לייצר פה איזשהו מערך שלם של שינוי, שיכלול בתוכו כמובן את אותם, את אותם תחומים שמדברים עליהם, פסקת התגברות וכן הלאה וכן הלאה, אבל כמובן צריך להוסיף הרבה הרבה נדבכים שיתמכו את הדמוקרטיה הישראלית, שיאפשרו לכל הקצוות להרגיש חלק, גם אלה שהם מהצד הזה, וכמובן שהמערך הזה יהיה הרבה הרבה יותר יציב, ולא עומד על קירי תרנגולת, שחלילה בסוף התהליך, אנחנו נראה, כמו שאמרתי, עד כדי קריסתה של מדינת ישראל, וזה כפי שאני אומר, המון אנשים, גם בתוך המדינה, גם בעולם, בעצם מרגישים כרגע באופן כזה, וחבל מאוד שהצד השני, או מי שמנהל את המהלכים, לא מתניע את התובנות הללו. אפשר עוד להאריך, אני רוצה דווקא בגלל המשפטים האחרונים שאמרת, להעלות פה שאלה, אני יודע שזה לא התחום הספציפי שלך, כי אתה מתעסק ביחסים בינלאומיים. בכל זאת, כאשר אנחנו מדברים על האחריות שמוטלת על כתפיה של הממשלה ושל מקדמי החקיקה המשפטית, צריך לזכור שיש גם צד שני, והצד השני כרגע אין לו שום אינטרס להמשיך את השיחות, לכן גם פוצצו השיחות בבית הנשיא. אין להם שום אינטרס להמשיך ולתת איזשהו צ'ופר לנתניהו וליריב לוין, ולכן העקשנות שלא להידבר, לטעמי, לכן גם הניפוח של המאומה הזאת, כי הרי גם גדעון סער וגם יאיר לפיד וגם בני גנץ, כולם דיברו בימים לא רחוקים מדי, על כל אותם תיקונים שנמצאים היום ברפורמת לוין. אבל, מכיוון שצריך עכשיו לייצר פה שערה גדולה, אז הופכים כל זבוב לפיל, ובגלל זה שורפים פה מדינה שלמה. הם אומרים הרי, נכון שצריך לתקן, אבל לא ככה, לא בקצב הזה. נו, לא ככה, ולא בקצב הזה, הרי זה רק ענייני נימוס. על נימוסים כאלה שורפים את קפלן, על נימוסים כאלה לא מטפלים בבתי חולים באנשים ומוציאים רופאים להשבתות, על נימוסים כאלה טייסים תולים את הסרבלים. נו, זה באמת רק נימוסים. הרי אם היום גדעון סער כותב את כל מה שהוא מאמין בו, אני מאמין שיריב לוין חותם למטה, ולפעמים הוא היה יותר קיצוני גם ממה שיריב לוין אמר. אבל כרגע הוא באופוזיציה, אז הכל עניין של פוזיציה. יכול להיות, אבל רק במילה אחת, אני מבין שמסיימים, צריך להבין שבשורה התחתונה, אחריות מופלת על הממשלה וראש הממשלה. גם אם כל מה שאתה אומר נכון, אותם אלה שמנהלים את המדינה, וזה נכון לכל תחום, כן? הם אלו שאחראים, ואם לא השכילו לעשות את זה באופן מסוים, ועשו את זה באופן שהוביל לכזו מאומה, ופוקה ומבולקה, הם צריכים לקחת איזשהו צעד אחורה. אגב, היה סביר בעיניך שכאשר המציאות הייתה הפוכה, מעולם אף אחד לא התייעץ ונועץ באופוזיציה? זה אומר אוסלו, זה אומר ההתנתקות, זה אומר מסירת שדה הגז לחיזבאללה, לממשלת לבנון. כל הדברים האלה, אף אחד לא חשב לדבר עם הצד השני. לא, אבל עוד פעם. הסיעו את הבולדוזרים. לא, הדוגמאות שאתה נותן הן נכונות ולא נכונות. הן אירועים מאוד מאוד משמעותיים, כן. אבל שים לב, ההבדל פה... אבל הם התאימו לתפיסה האמריקאית. בגלל זה הכל שקט. ברשותך. רק משפט אחד, כדי שזה יובן, לפחות ממני, מי שירצה לקחת את זה, ייקח את זה לאן שהוא רוצה. ההבדל כאן הוא שלמעשה פה מדברים על שינוי השיטה, שזה משהו אחר. גם ממשלת בגין החזירה שטחים, החזירה את סיני, בעצם השטח הכי הגדול של מדינת ישראל מצרה, היה תחת ממשלה ימנית, תחת ממשלת בגין.
אבל הדוגמאות האלה מדברות על דוגמאות של עשייה מדינית. פה אתה למעשה מדבר על שינוי השיטה, שינוי החוקים הפנימיים. וכמו שאם אתה רוצה דוגמה אחרת, אם לדוגמה בממשלה הקודמת, כן, של בנט לפיד, היו יושבים ומחוקקים חוקה, והיו מנסים להעביר את זה. אז אני מתאר לעצמי שגם אם זה היה בלי הסכמה, כמובן, ולא הסכמה, על המהות, אני מתאר לעצמי שמאות אלפים ואולי מיליוני אנשים שהיו מרגישים שהם לא בעצם שלא לוקחים חלק, לא נותנים חלק בכתיבת החוקה, גם הם היו יוצאים לרחובות, ואני חושב שאם המסר הזה שלי בסוף יעלד, עשיתי את שלי ברעיון הזה. דוקטור עופר ישראלי, תודה רבה לך על הדברים, שיהיו ימים קצת יותר רגועים. תודה. תודה רבה לכם. כל טוב.